תודה רבה. נאור, יש לך שנייה דקה, אני צריך פה לעבור איזה פאנץ', איזה עזרה עם איזה פאנץ'. בטח. דני, את יכולה שנחליף אותו? בטח. תודה. אחי, מה קורה? חיים יפים? נה, זה יפים, מהממים. תשמע, תראה, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אתה יודע, בין חברים יש חוקים בסיסיים שחשוב לקיים, אתה מבין? כן, נראה לי. תראה אותה. הילדה הכי מתוקה בעולם. איזה יפה. נשמה טובה, אה? אתה יודע, הכי מגיע לה להתאהב ככה עד הסוף. חופשי מגיע לה. עכשיו, אתה יודע איך זה, לכל אחד יש את האחת שלה, שנועד לה, וגם לדניאל יש אותו, וצריך לכבד את זה, ואפילו לעזור, לגרום לזה לקרות. בונה, אתה צודק, אחי. אני בהלם, איך לא ראיתי את זה עד היום? קורה, העיקר שעכשיו אתה... האחת שלה. פתאום שאתה אומר את זה, זה כנראה היה שם כל הזמן. מה? מה? אחי, תודה רבה שאתה ככה עוזר לי. וגם לדניאל. לא, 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 תקשיב שנייה, אתה לא הבנת, אני דיברתי על... עזוב אותך, אחי. אני הבנתי, יופי, אתה לא צריך להגיד כלום. אני הולך לפעול עוד היום. איך אני איתך? דניאל, חזרתי. טפר, טפר. תקשיב שנייה, בוא רגע, בואו. נאו. אז תגיד שזה הסוף שלי, תן לי עוד זמן. אוהב את החיים, הכל פה זה פאן. רוקד על השולחן, מזיז...